היי חברים, איזה כיף לראות אתכם פה, אני ממש שמח ומתרגש לספר לכם על תוכנית לחולל שינוי. אז לחולל שינוי זו תוכנית שבניתי אותה כדי לעזור לאנשים כמוני וכמוכם להעלות את הערכה העצמית שלכם. הערכה עצמית זה בעצם הקשר שלנו עם עצמנו. ברגע שהקשר שלנו עם עצמנו הוא טוב, חזק, יציב, מטורף, אז החיים שלנו עולים על טיל וכל מה שאנחנו מצמיחים בתוך האדמה הזאת צומח וגדל. אבל ברגע שהערכה העצמית שלנו היא לא טובה, יענו, הקשר של עצמנו הוא לא טוב, אז מה שאנחנו מצמיחים בחיים לא מצליח להתרומם ולא מצליח לגדול, וזאת התחושת התקיעות הזאת שלפעמים אנחנו חווים בחיים שלנו, שאנחנו רוצים להצליח, רוצים לעשות דברים, כן, זה יכול להיות בפרנסה, זה יכול להיות במערכות יחסים, זה יכול להיות בחינוך ילדים, זה יכול להיות ברוחניות שלנו עם עצמנו, שאנחנו דברים נתקעים ולא מצליחים להתרומם, זה בגלל שהקשר שלנו עם עצמנו הוא לא מספיק טוב. אוקיי? הערכה העצמית שלנו היא לא מספיק טובה. והמטרה שלי היא לעזור לכם להעלות את הערכה העצמית באמצעות תרגילי אימון קלים יומיומיים, אוקיי? כל יום אתם מקבלים תזכורת לוואטסאפ שלכם, ממש כמו בתרגיל להודעה, אתם נכנסים פנימה, יש לכם תוכן מעניין וכיפי, יש לכם תרגיל אימון יומי שאתם צריכים לבצע אותו, ולאט, לאט, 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 ממש כמו בחדר כושר, הערכה העצמית שלכם עולה, הקשר שלכם עם עצמכם הופך להיות יותר טוב, ודברים מתחילים לקרות בחיים. בסדר? זה מה שאנחנו בעצם רוצים. העלות של התוכנית הזאת היא 148 שקל לחודש בלבד, ואתם מקבלים כל יום תזכורת עם תרגיל אימון יומי, תוכן מטריף חבל על הזמן, חוויית משתמש מדהימה, וכל מה שאתם צריכים בשביל להתמיד בעבודה שלכם על הערכה עצמית. 148 שקל ל100 נרשמים הראשונים, אחרי זה עולה ל179 שקל בחודש, שווה להירשם עכשיו, מתחילים ממש עכשיו, ברגע שאתם מכניסים את הפרטי ההשראה שלכם, אתם מקבלים לוואטסאפ שלכם את התרגיל הראשון, וזהו, ממחר בבוקר מתחילים לעבוד. סבבוש? אז קדימה, למה אתם מחכים? בואו תצטרפו, יש פה את כל הפרטים למטה בקישור, ואני מחכה לכם בפנים. יאללה ביי.